האגודה למלחמה בסרטן ומשרד הבריאות פרסמו היום את הנתונים המעודכנים על מחלת הסרטן בישראל. זאת לקראת מבצע התרמה הקש בדלת שיערך ביום שני הקרוב. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום למירי זיו, מנכלית האגודה למלחמה בסרטן. לילה טוב. אז בואי ברשותך נתחיל בנתונים, כי אני מבין שלפחות מבחינת הסטטיסטיקות שיש בידיכם, המצב בקרב חולי הסרטן במגמה בסך הכל חיובית. כלומר, ישנה עלייה משמעותית ויציבה בהחלמה של חולי הסרטן בשנים האחרונות. נכון. במחקר שנערך לראשונה בארץ במימון האגודה, יוזמת פרופסור רובינזון, בהחלט נמצא שמספר החולים ב-50 השנה האחרונות עלה פי 5, מספר המחלימים פי 9. כלומר, יותר ויותר אנשים מחלימים ממחלת הסרטן, חלקם כי הם מגיעים מוקדם, חלקם כי הטיפול גם יותר טוב, השילוב של שניהם וכדומה. בחיזוי שהוא עשה עם פרופסור לורנס ואחרים, גם אפשר היה לראות, לנבא, כמה מחלימים יהיו לנו בשנת 2024, שזה כבר מדובר על 380 אלף מחלימים, שזה דבר טוב, אבל זה מחייב הערכות של מערכות הבריאות לענות לצרכים של אותם מחלימים. מעניין. ואיך אנחנו בישראל, למשל, ביחס לנתונים של המחקרים העולמיים? מבחינת דפוסי הטיפול, אנחנו במצב מאוד טוב. אנחנו דורגנו בין 85 מדינות במקום השישי מבחינת שיעורי הריפוי. כלומר, בארץ בהחלט אנחנו ממוקמים בצמרת, וחלק גדול זה בגלל באמת המודעות לעובדה שניתן להפחית את הסיכון לחלות בסרטן עם אימוץ אורח חיים נכון. הגילוי המוקדם במחלות השכיחות שיכול להביא למצבים שבהם סיכויי הריפוי הם קרוב ל-90% ויותר לעתים. והשילוב של כל אלה בהחלט מביא לכך שאנחנו מקומים במקום טוב, אבל תמיד יפה. צריך לעשות עוד. טוב, ברשותך, אני לא כל כך צעיר בגילי, אבל אני גם זוכר את עצמי כתלמיד בחטיבת הביניים, עובר מדלת לדלת, נוקש ומבקש תרומה עבור האגודה למלחמה בסרטן, ואף נותן קבלה ומדבקה על המשקוף. איך אתם מצליחים לשמור את המסורת הזאת כל כך הרבה שנים? כן, זה המבצע ה-57. אני חושבת שזה מבצע חינוכי חשוב. כמובן שהוא אחד מחמשת ימי התרמה שמשרד החינוך מאפשר בעזרת תלמידי בתי הספר. כן. ואני באמת חושבת, כמו שאתה זוכר, זה אקט שהוא לא רק התרמתי, אלא גם הסברתי. כי כשאנחנו נכנסים לבתי ספר, אנחנו מסבירים לתלמידים על נזקי האישון, על החשיבות להיות חכם בשמש, על תזונה נכונה, על אכילה בריאה, מנות מהשמנה, יותר פעילות גופנית, פחות לשבת מול המחשב, יותר לעשות פעילות בחוץ, אבל כמובן מוגנים מהשמש וכדומה. טוב, משמח לשמוע שעם ישראל ממשיך לפתוח את הלב וגם את הארנק עבורכם, וכמובן עבור החולים. אני מקווה שכך ימשיך כמיטב המסורת הטובה, כי באמת זאת פעילות שבכוחה להציל חיים. על ידי התמיכה שלנו בקידום המחקר, דרכי המניעה, האבחון המוקדם, שיפור דרכי הטיפול והשיקום, קידום הזכויות של החולים ושיפור איכות חייהם. יפה. מירי זיו, מנכלית האגודה למלחמה בסרטן, תודה לך ולילה טוב. תודה. אני מאחלת שיהיו לנו כמה שפחות חולים, ואלה שחולים, שיזכו לריפוי מיטבי ולאיכות חיים טובה. אמן. לילה טוב.